שלום שלום ושבת שלום, מי שרות. היי אורי, מה תשמע? בסדר, ואני ממליץ מאוד לחכות לחלקה השני של התוכנית היום, עם פרויקט יוצא דופן של כאן 11, השידור הציבורי, אתר, הנה תראו את זה, פרויקט 50 שנה למלחמת יום הכיפורים, ביישומים ובאתר שלנו, אתר כאן. אתר יהיה נגיש לחומרים, זה צריך להגיד, לחומרים שצונזרו במשך שנים, ועכשיו אפשר להראות אותם ויראו אותם פעם ראשונה, ואני מזמין כל מי ש... רוצה לדעת, והיה מעורב כמובן במלחמה הנוראה ההיא, לראות את התמונות והדברים. חלק גדול מהתמונות נשדר היום כאן, עם כמה מהפאנל שלנו, שהם אנשים שהיו חלק מהמלחמה הזאת, בכל דרך ובכל צורה. כן. הנה, זה למשל חלק מהדברים. זה למשל, כן, כדאי להגיד שזה גם מהטלוויזיה, מהערוץ הראשון, וגם מכל ישראל. כלומר, היו קטעים שהם רק בסאונד, רק שאפשר לשמוע אותם, וגם קטעים כאלה, צילומים כאלה. אנחנו נגיע איך בכלל עבדה התקשורת אז, ואיך הדברים האלה צולמו בפילים ונשלחו עם מטוס, ורק למחרת שוטרו. טוב, בוא לא נכנס לזה עכשיו. זה בחלק השני של התוכנית, נכון? נכון, נכון. בוא נגיד מילה אחת על דניאל, הסופה הקשה שהייתה ביוון. כמויות אדירות של גשם ירדו שם, תמונות בלתי, את יודע, לא יאמן מה שקרה שם, אזורים שלמים עדיין מוצפים, עדיין יש חילוצים של אנשים, ירדו שם באזורים מסוימים, בעיקר במרכז יוון, בין 600 ל-800 מילימטרים, בירושלים, בכל העונה, יורדים 550. תגידי, ומה יהיה איתנו אבל בכל הסיפור הזה? זאת אומרת, מה עם החום הזה? לא, החום הזה ייגמר כבר במהלך הלילה ומחר, אבל מה שכן כדאי להגיד, שאתה יודע, הסיפור הזה של ההתחממות הגלובלית, משבר האקלים, שכולם, די, אל תדברו על זה, ונמאס ונמאס, חברים, זה קיים בשטח, ואנחנו חווים את זה, ונמשיך לחוות את זה לצער. טוב, בוא נציג את האולפן שמלווה אותנו. אמרנו, חלק גדול מהאנשים כאן הם אנשים שידברו איתנו גם על מלחמת יום כיפור, בעצם כולם. כן, אז בוא נגיד קודם שלום לכתב הערוץ הראשון. כתבינו בדרום, מה שנקרא. כתבינו הצבאי, לא? זה מזמן לא שומע. התואר. 50 שנה. אבל זה מה שהיית. בוא נגיד, כתבינו הצבאי בעצם, נכון? כן. במלחמת יום כיפור. איך שנראית אז, האמת חנון, אבל בסדר. יש תמונות. יש תמונות. אנחנו עוד מעט נבדוק את זה. חכו לחצי השני. לא נראה שאתה שמח במיוחד. אז השר לשעבר. שי. כן, שלום. גם הוא איש שלחם מלחמת יום כיפור, צריך לומר. וכמובן, האלוף במילואים יוסי פלד. יוסי, שלום. היי. נדבר בהרחבה, בהמשך, בנושאים האלה. והשר לשעבר מאיר שטרית, שלום. שלום. מוטי גילת, שלום. ערב טוב. חייל במלחמת יום הכיפורים. שהגיע לימחים שלו עם... ולא מצא כלום. ולא מצא כלום. מחדל ענק, אי אפשר להרחיב עכשיו כרגע, אבל סיפור גדול. כן. לצערנו כולנו מכירים את זה. אפילו אני מכיר את זה. כן? ממש נורא. דבר על זה בהמשך. נזכר בימים ההם. נכון. כן, חברת הכנסת צגה מלקו. שלום, שלום, וירתי. שלום. מה שלומך? שלום, תודה. ודוקטור ביטל פינטו. שלום, שלום גם לך. שלום, שלום. טוב. טוב, בוא נתחיל קודם כל עם החדשות של היום, והדבר המרכזי היה תגובת הממשלה. הממשלה והכנסת, צריך לומר. הממשלה והכנסת. הייעוץ המשפטי של הכנסת, כן. כן, לביטול של הביטול של עילת הסבירות, נכון? שלום, יערה שפירה, בואי תני לנו ככה את הפרטים על מה בדיוק היה. כן, אז באמת תגובה חריפה מאוד שניתנה בשם ראש הממשלה, שר המשפטים לוין והממשלה כולה לקראת הדיון ההיסטורי שהתקיים ביום שלישי בבגץ בהרכב מלא של 15 שופטים בראשות נשיאת העליון חיות, אחרי שהעתירות בדרישה לפסול אותה נדחו, ואומרת הממשלה, אין לכם סמכות, אין לכם סמכות לדון, אין לכם בוודאי סמכות לפסול חוק יסוד. נכתב בתשובה הזאת שזה עלול להוביל לאנרכיה, שאין אפשרות שבית המשפט יציב את עצמו מעל הריבון. אלה ציטוטים שנכתבו בתשובה הזאת מטעם הממשלה. כמובן שיש גם פירוט באשר לאופן החקיקה עצמו, אבל השורה התחתונה של התגובה הזאת אומרת, אין לכם בית המשפט סמכות בכלל להתערב. יש גם תגובה מטעם הכנסת, הייעוץ המשפטי של הכנסת, שעוסקת ככה יותר, אורי ושרון, בהליך החקיקה עצמו, באופן שבו התקבל השינוי הזה של עילת הסבירות, וצריך לומר בהקשר הזה, שהיועצת המשפטית לכנסת מאשרת לחברי האופוזיציה בוועדת החוקה ייצוג נפרד, אם ירצו להשתמש בכזאת,
כזה, וכנראה שירצו להשתמש בכזה. אז תגובות יש כבר לתשובה הזאת שהוגשה הבוקר מטעם הממשלה. המוחים, כוח קפלן, אומרים זה איום מפיוזי שנכתב עכשיו במפורש, שחור על גבי לבן, מטעם הממשלה כלפי בית המשפט העליון. וכאמור, הדיון ההיסטורי, יש לומר, ביום שלישי הקרוב. אכן, אכן, ביום שלישי. ואם חסר לכם איומים, הנה עוד אחד, שר האוצר והביטחון, באופן חלקי, אתמול בהפגנה של הימין. הנה הדברים. אני רוצה לפנות מכאן למי שיושבת בלשכה ממש כאן מאחורינו, נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות. גם אם את חושבת שהתיקונים שאנחנו מובילים למערכת המשפט הם שגויים בעינייך, וגם אם את חושבת שצריך לעשות אותם אחרת, לפסול חוק יסוד זו חריגה מסמכות, וזה סוף הדמוקרטיה הישראלית. ובאותה הפגנה דיברה גם השרת ההסברה, השרה גלית דיסטל, וזה הדברים שאמרה. שתדעי דבר אחד, הגברת בערב מיארה, הקול שלך לא שווה סנטימטר יותר מהקול של אבא שלי, רחמים אדבריאן הפרסי, אפילו לא במילימטר. אם את חושבת שתזרקי לפח בחירה של 2.5 מיליון אזרחים, אז אני רוצה לומר לך, במעמד החגיגי הזה יש לך עסק איתי ועם עוד 2 מיליון אזרחים. 64 מנדטים, כן, כן. כן, אז אלה הדברים. אלה קולות של ארגון פשע, כך זה נשמע לפחות. כן, יש משהו בטון, שלגיד צורם זה מילה קטנה, נכון? כן, חשבנו שהגענו למקום הכי נמוך, הכי מושחת, הכי מסוכן, אז הנה קיבלנו את התוצאה עכשיו, מה שקורה כרגע עם הממשלה, עם חלק מחברי הממשלה, שפשוט מתנהגים כעבריינים, כמי שמנסים להלך אימים על שופטי בית המשפט העליון. אני 50 שנה, הייתי כמעט בכל סרט אפשרי, בשחיתות שלטונית, לא זוכר אירוע כזה, גם לא בפרשת דרעי, שבאים ומאיימים ממש על השופטים. לא הייתי בדבר כזה. חברת כנסת, זה גם מילה. אני מוחה על המילה שאתה משתמש בהם. המילים, באמת, מוטי, זה לא מכבד אותך. אתה אדם מכובד. למה להשתמש במילה של עבריינים וכל זה? זה לא מכובד. כמו עבריינים. לא כמו עבריינים. בוא, היו בחירות, העם אמר את דברו, תקבל את הדמוקרטיה. העם לא אמר את דברו. בוא, עכשיו אני אסביר. לא, רק מילה אחת. העם לא אמר את דברו בעניין הרפורמה הזאת שהתגלתה לנו רק אחרי הבחירות. מה לעשות? אני רוצה לשאול אותך ספציפית לגבי הדברים האלה ששמענו שאמרו אתמול בהפגנה. זה איום או לא איום? יש לך עסק איתי, זה לא איום? גם לא הטון, גם לא האופן של נאמרים. זה כל אחד הסגנון דיבור שלו. כל אחד איך שהוא משתמש את זה. אבל זה סגנון דיבור שחוזר על עצמו. זה גם יושב ראש הכנסת אמר את הדברים האלה, גם שר האוצר וגם שרת ההסברה. זה לא שאתה אדם אחד. יושב ראש הכנסת, מה שהוא אמר, אני לא רואה בזה איום, זה חובתו כיושב ראש. הכנסת, לא בגלל שהוא חבר במפלגת ליכוד, כי יושב ראש, מה, אנחנו לא רשות? רשות הפרדה, אין הפרדת רשויות? זה בדיוק זאת הבעיה. אני מקווה, בית משפט העליון בגז, לא יפסול את החוק, כי אף פעם לא קרה, תמיד ממשלות ישראל כיבדו את החלטת בגז. בגז לא פסל אף חוק יסוד. זה מה שאני אומרת. בואו נצרף את דוקטור מיטל פינטו לשיחה, ואני רוצה לשאול אותך על התגובה של הממשלה היום. הממשלה אומרת, אין אפילו סמכות לדון בחוק יסוד לבית המשפט. זאת האמירה של הממשלה, בתגובה כמובן לקראת מה שצפוי ביום שלישי. חוקי היסוד הם מימוש רצון העם, ואין לכם סמכות להתמודד. מה את אומרת על זה? כמובן לא נכון. כן. למה זה לא נכון? מכיוון שחוקי היסוד, כאשר הם נחקקים, אי אפשר לתקן חוק יסוד או לחוקק חוק יסוד חדש שבעצם מנוגד לחלוטין לדי-אן-איי הגנטי של מדינת ישראל. אי אפשר לקבל תיקון לחוק יסוד שמבטל בצורה מאוד
רצינית את הפרדת הרשויות בישראל. הוא תיקון... מבטל חוק יסוד בעצם. הוא אני מבטל... לא חושבת שהוא מבטל חוק יסוד, כן, אבל... כן, כי אם אתה משנה את עילת הסבירות שהיא חלק... הוא פוגע מאוד בעצמאות הרשות השופטת. ולא חוק כן, יסוד, הוא כן. פוגע מאוד בעצמאות הרשות השופטת, ומעבר לזה, בוודאי שיש סמכות. לא ייתכן שהכנסת, בגלל שיש לה רוב, כל הזמן ראינו גם אצל השרה דיסטל אטבריאן, 64 מנדטים, הכל בסדר, עדיין 64 מנדטים לא יכולים לשלול את האופי הדמוקרטי של מדינת ישראל, בדיוק כשם שהם לא יכולים לשלול את האופי היהודי של מדינת ישראל. זה ה-DNA, זה המרקם הגנטי. חבל מאוד שגם הכנסת, בתגובתה, אגב, אורי, אתה התייחסת לתגובה של הממשלה, התגובה של הייעוץ המשפטי של הכנסת בעיניי מאוד לא משכנעת, לא יודעת אם ראיתם אותה, אבל... ראינו. בעצם... אני אומרת ככה, מתנגדת הייעוץ המשפטי של הכנסת, מתנגדת להתערב בחוק היסוד. כל המהפכה המשפטית של 92 מבוססת על כוחם של חוקי היסוד. אין לפסול את תיקון החוק לעילת הסבירות. זאת התגובה. כן, אבל מעבר לזה... אתם פוגעים במהפכה של 92. זה לא נכון, כי שום דבר במהפכה של 92, שכמובן נעשתה על ידי הכנסת ולא על ידי בית המשפט, שום דבר במהפכה של 92 לא אומר שאפשר לקבל חוקי יסוד ולהשתמש בהם לרעה, שאפשר לקבל חוקי יסוד ולמעשה להתנגד לחלוטין לקוד הגנטי של מדינת ישראל. ויותר מזה, בתגובה של הייעוץ המשפטי של הכנסת בעצם נכתב שם שהפגיעה לא כל כך נוראית, כי יש מנגנונים אחרים שבהם הכנסת יכולה לבקר את הממשלה. למה הטיעון הזה לא משכנע? מכיוון שאין מנגנונים אחרים. כן. אם היו מנגנונים אחרים, לא היינו מגיעים למקום שאנחנו נמצאים בו. אוקיי. כרגע שהוא מקום רע. אבל שר המשפטים לשעבר. אני רוצה לומר שנציגי הממשלה פשוט בהתקפה ישירה, חמורה ביותר. שזה הכי מטריד. אתה יודע שהפכו את בית המשפט, את השופטים לאויבי העם בצורה מפורשת. שזה יומן. השופטים עושים את מלאכתם, ואני לא מבין את הממשלה ואת ההתנהגות שלה. מה זה אסור לשנות חוק יסוד? אז מה הבעיה? מחר כנסת תחליט, תעשה חוק יסוד שיבטל את זכות הבחירה שלנו. אז זה בסדר? אז בית המשפט לא יתערב? כי הם מבטלים זכות הבחירה, נגיד, של כל האנכרוניסטים סוקות, או של הערבים. אז כנסת, הממשלה לא תוכל להתערב, הכנסת לא תוכל להתערב, ובית המשפט לא יכול להתערב. מישהו מעלה על הדעת... לא יודע, תלוי איזה חוק יסוד. בדרך שחוקקו... רגע, אל תפריעי לי, לא הפרעתי לך. בדרך שחוקקו את חוק היסוד הזה, שהיא דרך מופרעת, מהירה, לא אחראית, לא רצינית, אני מתפלא איפה היועץ המשפטי של הכנסת ישב בצד, ואולי צריך אז להעיר לכנסת, חברים, איזה מין צורה אתם עושים? בדי, הם דרסו אותה גם כן. בצורה הזו, אם עכשיו רוצים להגן על חוק יסוד, מחר הכנסת תחליט, כל יום תעשה חוק יסוד חדש. שמה, חוקים פרסונליים מושחתים, שעוטפים אותם במילה חוק יסוד. רגע, פעם אחת, בדיוק, פעם אפשר לשלילו את זכות הבחירה של הערבים. הרי החליטו, נגיד, שנשים לא יכולות להיכנס לכותל או לשבוע באוטובוס, בקצה האוטובוס, יכולים להחליט כל דבר לקרוא לו חוק יסוד. חוק יסוד יש לו תפיסות משלו. כשחוקקו את שני חוקי היסוד, ממשלת שמיר, אגב, הליכוד, זיכרונו לברכה, הליכוד שהיה, שאני הייתי חבר בו, העבירו את שני חוקי יסוד, חוק כבוד האדם וחירותו, וחוק חופש העיסוק. אלה חוקי יסוד. והם מוגנים. כי גם הכנסת החליטה שכל חוק שנוגד את החוקים הללו, דינו להתבטל. יש ויכוח, האם מי אמור לבטל את זה? מי קובע אם יתבטל, אם הוא נוגד או לא נוגד? הם אומרים שזה לא בית המשפט, ואני חושב כמובן, כמו שבכל העולם, בית המשפט. ברור שברגע שמתקבל חוק כזה, שהוא חוק יסוד, יש לו הגנה מיוחדת שאי אפשר לפגוע בו. קיצור, עצם העובדה שנבחרת לא מאפשר לך לעשות כל מה שאתה רוצה. ודאי, יש שאלה. לפי זה, תגיד לי, אם יש כנסת שיש לה 90... אבל גם אתה אומר, חוק יסוד יש לו מעמד מיוחד. תראו לי, ודאי. בסדר, אבל זה הטענה עכשיו של הממשלה. אבל לא, חוק יסוד שנעשה ככה. חוק יסוד שחוקק ברגע בדקה 90. לכן אני חושב, צריך לקבוע... אבל יש הגדרה ברורה, מה מאפשר לחוק יסוד להיות חוק יסוד? יסוד, כלומר, אם מוגדר שזה חוק דרך יסוד, החקיקה יש שלו. בפסיקה, דרך ודאי, החקיקה שרון, שלו. בוודאי. כאשר מחוקקים את החוק, באחריות, ברצינות, כן. בדיון עמוק, לאורך, שותפים לזה אנשים, כל חבר הכנסת, זה חוק יסוד. מה רצית לך? כאשר קואליציה שיש לה 64 מחליטה, כן. היום זה חוק יסוד א', מה חוק יסוד ב'? אבל ב-92, רגע, ב-92, כשעבר החוק יסוד ב-92, על ידי 32 חברי כנסת, אז זה בסדר. עכשיו כשעובר 64 לא בסדר. מה זה קשור 64? המספרים לא קובעים. המספרים לא קובעים. רגע. בדיוק המשקל של החוק. אני רוצה להזכיר משהו. ב-1994, סליחה. רגע, אני רוצה להזכיר משהו. מטל, עוד משפט אחד.
אני קורא לבית המשפט לבטל את החוק הבלתי סביר הזה, את ביטול עילת הסבירות, כי זה יהיה קטסטרופה אם החוק הזה יישאר בתוקפו. המשמעות היא שכל שר יכול לעשות מה שמתחשק לו. מרגיש נחמן שבית המשפט מבוהל? אתה מרגיש שאלה הזאת כל הזמן. אני שלב להצגים את השאלה הזאת כל הזמן. אם הייתי היום שופט עליון, אני לא אהיה, ואיך אני מהלך ברחובות ישראל, ומה אני אומר לעצמי כשאני נכנס לאולם המכובד הזה, ואיזה פחד באמת נופל עליי. א', אין לי ספק שיש פה איומים חשופים, חסרי תקדים במדינת ישראל. לא היה כדבר הזה, גם הזלזול, אני לא יודע אם אתם שמים לב, המחוות הגופניות, הקריאה הזאת, זה דברים שמשדרים. הכי נמוך שאפשר. כן, הכי נמוך. זה, אגב, גברת דיסטל, כדאי שתדע שבעברית מיליונים זה שני ולא שתי. בואו לא ניכנס לדברים. לא, סתם. עברית, עברית, שרים. אבל בשורה התחתונה, אני חושב שיש פה כוונה אמיתית לאיים על בית המשפט, כש-15 ייכנסו לאולם ביום שלישי, תחששו לקבל דבר שנובע מהאמת שלכם. אבל מה זה לאיים? הרי אם בסופו של דבר יחליטו לבטל את הביטול של... נראה לכם שבאמת לא יקבלו את ההחלטה של בג"ץ? חלק אומר שלא יקבלו. לא, אבל אתה באמת מאמין שלא יקבלו את ההחלטה של בג"ץ? כן, הכל יכול, בצורה שמתנהגים. ראש הממשלה, כמו תתה להיכבד את ההחלטה הזאת, לא תהיה לו ברירה. אני מקווה, לא תהיה לו ברירה. אתה צודק, אני מקווה. אבל הוא מוביל מחבש שלחצים. אני מקווה, אבל הם מאיימים לא לכבד את זה. לא אחד ולא שניים אמרו מפורש. אם אתם תחליטו, אנחנו לא נכבד את זה. אין מדינת ישראל, זה לא משחק. יוסי דיבר על זה כבר לפני חודש. לעבור לדיווח על אף אחד. אני לא יודע אם בית המשפט מבועל, אני מבועל. נכון, בצדק. אני מבועל. תכף, אני רוצה, לפני שאנחנו מדברים איתך, יוסי, עוד הדיווח של רובי אמשלג על ההפגנות בצפון. רובי, בבקשה. כן, קרוב ל-2,000 מפגינים צעדו היום בחום כבד מאוד מאזור ייסוד המעלה לכיוון קריית שמונה. הם יצאו אתמול בצעדה שנקראת מצפון תיפתח הטובה, יצאו מצפת עד לאזור ראש פינה ייסוד המעלה. היום הם קיימו מעגלי שיח בקריית שמונה עם אנשי ישיבת ההסדר. הם לא יעברו בקריית שמונה, זאת כדי להימנע מחיכוכים, פרובוקציות ובעיות כפי שראינו בחודשים האחרונים, כאלו שאף הביאו כמה מתושבי קריית שמונה לחסום שערים בכניסות לקיבוצים בקריית שמונה. הערב תתקיים קבלת שבת המונית, הרבה מאוד אנשים. הצעדה הזאת מובלת על ידי ראשי המחאה, אנשים כמו שקמה ברסלר, משה רדמן ואחרים. המטרה היא בעצם להשאיר את המחאה חיה ובועטת, וכמו שהם אומרים מבחינתם, זה לחבר את כל קצוות העם, את כל קצוות המדינה. צעדה כזאת תתקיים בהמשך גם בדרום הארץ. המטרה אבל בעצם באמת היא להשאיר את המחאה על סדר היום, והשיא יהיה מחר במוצאי שבת, כאשר הפגנה גדולה מאוד תתקיים ברחבת הארי השואג בתל חי. למעשה מעתיקים את ההפגנות שקורות בדרך כלל בקפלן, לכאן לצפון, ושם הם מבטיחים הפגנה המונית גדולה מאוד. אז מצד אחד אנחנו רואים, תודה רובי, אנחנו רואים מצד אחד את ההפגנות שהיו אתמול של המון גדול של אנשים שאומרים, זה מה שהצבענו עבורו, חייבים להמשיך את זה. מצד שני, יש את המחאה שהולכת ותופסת תאוצה, למרות שזה כל כך הרבה זמן שבאים ואומרים, הורסים מה שקיים פה, ויוסי, אתה אומר, אני מבועל, למה אתה מבועל? כי כנראה שאני נבעל מהר. כנראה שאני פחדן. זאת אומרת שכולם צודקים, וכולם מתיחים אחד בשני שהוא לא צודק, אז אני מודע שאני מבולבל ומבועל. Mm-hmm. ומכיוון שאמרתי במקום הזה יותר מפעם, שבכל המהומה הגדולה הזאת, בעיניי הערך העליון, ואני מדגיש את הערך העליון, זה הקיום של המדינה הזאת בכל מחיר. בכל מחיר ומתחת לכל מחיר, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. עכשיו, יש מישהו שמוביל את העגלה הזאת, שהייתי בקיבוץ נגבה, כילד, כשהיינו מבוגרים ורצו להגיד לנו, אתם מבוגרים, נתנו לנו לנהוג בעגלה. לפעמים הסוס השתגע, התחיל לרוץ ועלה על הדשא ופגע בעמוד חשמל. בנגבה, אני לא יודע איך זה עובד במקומות אחרים, אף פעם לא החליפו את הסוס. החליפו את העגלון. אמרו, חבר'ה, מספיק, אתה לא יודע לנהוג. מישהו צריך להיות פה מספיק אמיץ בשביל לאמור עשור הכל. אין פה צדיקים ולא בו צדיקים. אני שומע חלק מהאופוזיציה מדבר ואיך הקואליציה.
איבדנו דברים בסיסיים של איך מנהיג מדבר. דבר מאוד בסיסי. זו הציפייה שלי מראש הממשלה שיעשה. כן, ברור. זה מה שהוא אומר. אבל זה מה שהוא יכול לעשות עם הממשלה שיש לו כרגע? הוא יכול. תקשיבו רגע, אני לא יודע מה. עם הממשלה הנוכחית? הוא יכול. עם חוק הגיוס? הוא יכול. עם העברת הרפורמה? הוא יכול. אני מכיר אותו היטב ומקרוב, הוא יכול. אתם הזמנתם אותי ואתם לא יודעים לדבר. אתם רוצים רק למהר לדבר. זהו, ועושים פרוטקציה. יש לו קשרים טובים. כן, יוסף. אני יותר מבוגר ממהר. זה נכון. זה נכון. תראו, אין פה, זה לא בדיחה. אני חש כאחד, אני לא היחידי, אבל אני יכול לדבר בשם עצמי. את כל המלחמות שעשיתי, כולל יום כיפור המטורפת, שהייתי שם מפקד חטיבה מאוד מאוד צעיר, לא עשינו בשביל שנפרק את העסק הזה בגלל שהוא חושב כך וזה חושב כך. יש חילוקי דעות מהותיים, אני בכלל עכשיו אותי לא מעניין מי צודק. צריך לעשות דבר אחד. אתה הלכת לאיבוד במדבר, קודם כל תעצור. עכשיו תתחיל לבדוק את הכיוונים. ויוסי, לא לעשות כלום. יש פורום של אלופים, ויש מאות אנשי צבא ושבק ומוסד ואנשי ביטחון שצועקים בדיוק את המסר הזה. הם לא השקיעו את כל חייהם בביטחון כדי לראות את הביטחון של מדינת ישראל. דדי ברנע, דדי ברנע בא ואמר, הדבר הכי חשוב פה. זה אחדות. זה אחדות. חייבים לשנות את הדיסקט. אבל צריך לעבוד בצורה אחרת. ברור. בואו נחשוב מילה אחת עליו. ואני חושב שהוא כל הכבוד. הלאה, 64 מנדטים, אמרה שרת ההסברה, 64 מנדטים, ואומרת ההודעה של הממשלה, תעמולה שקרית, כאילו יהיה פה אסון, אם החוק יאושר, היא לא מתקבלת על הדעת. איך בכוחו של בית משפט לשים עצמו עליון על הריבון, הוא העם. בואו, הרי זאת הגזמה מוחלטת, כן? אנחנו רואים בכל הסקרים, אין אפילו התחלה של רוב לסיפור הזה שנקרא רפורמה משפטית. בין 60 ל-70 אחוזים כן. מתנגדים לרפורמה. וזה גם, לא ימין גם ושמאל. גם ההפגנה אתמול, אורי, זה לא גם, ימין גם ושמאל. גם ההפגנה אתמול, אתה יודע, אני נעמתי במוצ"ש הקודם בנתניה. בנתניה כן. מוצ"ש אחרי מוצ"ש שמביאים 10,000 איש. אז אנחנו מדברים על הפגנה המונית. לא, כן. זה לא הפגנה המונית. זה גם לא משנה. הייתה הפגנה כזאת. כן, אבל אני לא יכול להתייעס פה. עם שמרגיש שהשופטים שלו השתגעו וצריך להתנפל עליהם. אין כזה עם פה. אין כזה עם. יש חברי כנסת לצערי. אני גם חולקת על השר לשעבר פלד. צריך להחזיק את מדינת ישראל בכל מצב, אבל לא במצב שהיא מדינה דיקטטורית. הוא תראה לחשוב ככה, וזה אני לא מתכוון דיקטטורה. אני מדבר עברית נורא פשוטה. אני פרימיטיבי ומדבר עברית פשוטה. זה לא פרימיטיבי. לקיים ההיסטוריה האישית... דיקטטורה זו מילה פשוטה. ההיסטוריה האישית שלי ושל העם הזה מובילה אותי למסקנה לפני כל דבר אחר. לקיים את המדינה הזאת פיזית לפני כל דבר אחר. ומתחת לזה עושים מה שאת רוצה. אני מעדיף לחיות פה בכל מצב, רק שהמדינה תתקיים. אני רוצה להתייעץ, חבר'ה, תשנו לי לדבר כמה דקות, כי אתם הרבה, אני אחד. את לא... אני במיעוט פה, אני מרגישה את זה. רואים בכל אופן, מביאים אחד מהקואליזיה, ומשאירים אותו עם חמישה התקפות. אני אומרת את זה, תשנו לדבר, אם אני באתי, אני רוצה להסביר. אבל אני רוצה לדבר את השאלה. אם בית המשפט יחליט, כמו שאתם רוצים, לא יבטל את החוק, זה יהפוך אותו למה? רגע, בואו, אני רוצה להסביר קודם כל. זה יהיו נאומים הפוכים, מה יקרה? רגע, אני רוצה להסביר קודם כל, מה זה דיקטטורה? מה זה דיקטטורה? ישראל לא מדינה דיקטטורית, גם לא תהיה. מה זה דיקטטורה? היה בחירות, בחירות עם אמר את דברו, יש החלטה. דיקטטורה זה כוח לא מוגבל של שלטון, זה מה שזה. אבל עכשיו המיעוט רוצה לשלוט, לא יכול להיות המיעוט לשלוט. בלתי מוגבל של שלטון הוא דיקטטורה. לא נכון, יש הגבלת בשלטון, זה לא ברור. אז בית משפט, תגידו לי, בג"ץ מעל הריבון? זה לא ככה, יש אבל אני בא מסבירה, 2.5 מיליון אנשים. 2.5 מיליון אנשים מרגישים. אנחנו הולכים מצביעים בקלפי. הקול שלנו אין לו משמעות. זה מה שאתם רוצים? לא נכון. מה פתאום אין לו משמעות? זה דיקטטורה אמיתית. לבטל את הקולות שלנו. באמת? זה בדיוק צריכים להבין. עכשיו אני שומעת את זה. הרי אתם שולטים. אבל אני אומרת, אני באה ואומרת... מילת הסבירות מבטלת כל מערך השליטה שלכם. אני יכול לשאול אותך משהו? בבקשה. נגיד שמחר הממשלה הזאת תיפול ותקום ממשלה שיש לה לא 64, 70, 80 מנדטים. והליכוד יהיה רק 10 מנדטים. אז תסכימי שהממשלה הזאת עם 80 מנדטים תקפח את הליכוד, תעשה חוקים שיפגעו באנשי הליכוד? אבל יש לה רוב. בשופנים ואופן. אבל יש לה רוב. אני יכולה לעשות, אני כמו רוב, אני לא יכולה להגיד להם. אני כמו רוב, תעשו מה שאני. הדמוקרטיה, הרוב. אני אגיד לך. רגע, רגע, אני אסיים. לא, לא, אני אסביר לך. אני שמעתי אותך בכמה אולפנים. אני שואל שסיים, תראי. נגיד שבממשלה יש לך לא 64, יש לך 110 מנדטים.
אז את רשאית להרוג את עשרה מנדטים? את רשאית להרוג את עשרה מנדטים האחרים? כן. שמע, אני אסביר לך משהו. הבעיה פה, נשים על השולחן. הבעיה זה לא עניין של רפורמה משפטית. הבעיה לא לקבל את ממשלת ימין על מלא. לא נכון. אמרנו את זה מיליון פעם. אם נחזור אחורה, מה שהיה זה קיבל תשובה שעכשיו יש פשרה והוא נשאר בתפקידו. אני אפתיע אותך, את הנושא אני מכירה יותר טוב ממך. נכון. אני מכירה את הנושא יותר טוב ממך, תסמוך עליי. אבל זה מדובר עליך שמגיע לו שיפטרו אותך? לא, לא, אבל אנחנו... אני רוצה לשאול אותך. חברת הכנסת, הייתי בממשלות ליכוד, שר בהרבה ממשלות של ליכוד. אני יודעת. רגע, אז הליכוד שלנו התנהג ככה? הוא היה מעלה לדעת, כולל ביבי, ביבי בראשות הממשלה, ושרון, ושמיר, ובגין, התנהגו ככה? בחיים לא. אנחנו שמענו על זכויות אזרח, על זכויות ערבים ויהודים, כולם. אני לא יכולה להתערב בשיקול דעת שלך. אני, בתור ליכודניקית, או בתור יוצאת אתיופיה, הכבוד שיש לנו לליכוד, מאז שהתחילה עלייה שלנו בבגין, בתקופה של בגין, שמיר, והמשיכו אותו בנימין נתניהו, זה אחרת. אבל לא כמו שאני, חברת הכנסת, אבל אני בסדר על הנושא הזה. אני הייתי גזבר הסוכנות כשעשינו את מבצע שלמה. תאמין לי, עם שמחה, דניס, אתה היית גזבר. אני מכירה. כל ממשלה שקמה, היא אומרת, אנחנו ממשלה של כל העם. נכון שחלק אחד של העם... נכון שחלק אחד של העם בחר אתכם, אבל זה נכון לגבי כל ממשלה. זה נכון שנייה. זה נכון לגבי כל ממשלה, אבל אתם אמורים לייצג את כולם, אתם אמורים לפעול לטובת כולם. מי מבטל את השלטון? איפה השלטון מבוטל? אני לא מצליח לראות איפה השלטון מבוטל. הוא שולט בכל מקום. דיקטטורה, ושנים אומרים לך, אבל למה לא לפעול לטובת כולם? ובשמירה על זכויות האזרח. בוודאי, אני מסכימה איתך. אבל אין הפרדת רשויות. עכשיו אנחנו רואים בג"ץ מעל הריבון, זה לא הפרדה. אבל צריך לשמור על הפרדת רשויות. כשיש לך חוק יסוד שבעצם לוקח את הסמכויות... אבל אין הפרדת רשויות. הרשות השופטת לקחה את הסמכות יותר מאחרת. אבל היא הבלם היחיד של הקואליציה ושל הממשלה. איזה בלם יש לך לממשלה? חוץ מבתי המשפט והיועצים המשפטיים. בתי המשפט, מה שאנחנו רואים עכשיו ב-30 שנה האחרון, והוא לא בלם. הוא לקח יותר סמכות. לא בלם, בוודאי. חברים וחברות, היום התקיימה הדיה של שבתאי שביט, ואנחנו רוצים לעבור אליך, דניאל אלעזר, עם דיווח לגבי מה שהיה שם. שלום, דניאל. כן, הלאה, נכון. אז ההלוויה התקיימה באמת מוקדם יותר בבית העלמין מורשה ברמת השרון. הגיעו מאות של אנשים לחלוק כבוד אחרון לשביט, בין היתר ראשי המוסד לדורותיהם, יוסי כהן, תמיר פרדו, דני נתון, וכמובן ראש המוסד הנוכחי, דדי ברנע, שאומר בין היתר שביט, בזכותו הרווחנו שנים יקרות מול איראן, הודה לו כמובן על הפעילות שלו לאורך השנים בביטחון, בשמירה על ביטחון המדינה, ומי שעוד נכח בהלוויה הזו לצד באמת ראשי המוסד הוא שר הביטחון יואב גלנט, שחזר על המסרים בהקשר האקטואלי ששמענו אתמול מברנע על כך שאחדותנו היא תנאי לקיומנו, וגם באופן אולי חריג מותח ביקורת גם על חברי הקואליציה כמו טלי גוטליב ואחרים ששמענו אותם בזמן האחרון ככה משתלחים בשבק, בצהל, והוא אומר בין היתר כלי המגן של כלי המקנה חיים למדינת ישראל. גלנט בביקורת מאוד ככה חריפה על גוטליב ואחרים. בואי נשמע קטע באמת מהדברים שהוא נשא מוקדם יותר היום. הנה. גם בשעות מורכבות מוטלת עלינו החובה לזכור כי אנשים אחים אנחנו ויחדותנו היא תנאי לקיומנו. ללא שותפות ואחדות בינינו, ללא כיבוד דעתו ותפיסתו של האחר, יתערער המכנה המשותף הרחב, המאפשר לעם קטן, הנאחז בציפורניו, במולדתו, בלב סביבה עוינת,
להגן על עצמו בעוצמה וביעילות כנגד מבקשי נפשו. כן, נגיד תודה לדניאל עזר. תודה רבה. תודה רבה. כן, עכשיו... הוא הזכיר את תמיר פרדו. בואו נשמע דברים שהוא אמר השבוע, וגם הם אור סערה גדולה. הנה. עוד מעט יגיעו. יש מדינת אפרטהייד. בשטח, בטריטוריה שבה שני בני אדם נשפטים מול שתי מערכות חוק, זאת מדינה של אפרטהייד. נחמן, אנחנו מדינת אפרטהייד? אני שאלתי את השאלה הזאת, אמרתי שלא, אני גם, יש לי באיזו התנגדות אישית להגיד זה, וגם היה לי הזדמנות לראות את זה בדרום אפריקה, אנחנו לא במקום הזה. אבל יש נחמן... סימנים מדאיגים בהתנהלות של מדינת ישראל. במקרה שהוא מדבר עליו, אירוע מסוים אחד, חלק מהמעורבים הובאו לבית משפט ישראלי, וחלק הובאו לבית משפט צבאי, זה אזרחי, וזה צבאי. יש עם זה קושי. אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים, אני אומר, לכולנו, לא להשתמש בטרמינולוגיה של אפרטהייד, בגלל באמת שמשקיפים עלינו מכל המקומות ומכל הסביבה. וכבר עשו שימוש בדבר הזה. וכבר משתמשים בזה. אבל אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו היטב איך אנחנו נוהגים באוכלוסייה הפלסטינאית, גם בשטחים, גם בירושלים, להזכיר 400 אלף איש שהם תושבים ולא אזרחים. אנחנו עוברים על זה לסדר. הם חיים איתנו כבר למעלה מ-50 שנה, הם לא קיבלו אזרחות ישראלית. לא, ורוצים, יש רבים שרוצים, לא מקבלים. אז יש בזה סימנים. בוא נשמע את יוסי פלד בעניין הזה. ומותר לנו להיות מאוד מאוד מודאגים. כן, יוסי. אפרטהייד. מה, כשאתה שומע ראש מוסד משתמש במוסד הזה, מדבר עלינו. אני חושב שכל מי שאחז, אוחז בעמדות מנהיגות במדינה כל כך רגישה כמו שלנו, יש משמעות לכל מילה שאומרים. ולכן, בדיוק כמו שאני מקבל פה, מה שחלק מהחברים אמרו פה, על השתלחות של חלק מאנשי הממשל נגד מוסדות המשפט במדינת ישראל, אדם שיש לו כנראה זכויות רבות, כמו ראש מוסד לשעבר, יש משמעות לכל מילה שהוא אומר. ודרך ההתבטאות שלו, ואני מאוד מעריך אותו דרך אגב, כן. האיש הזה. זאת אמירה אומללה, שמזמינה פשוט את חורשי רעתנו של מדינת ישראל, להשתמש בדבר הזה. יוסי, מילה חלופית לעניין. אני רוצה לומר מילה חלופית. אני אגיד לך מה המילה, הוא שאל אותי. בוא נגיד שאלת אותי, מבחינתך. הוא שאל אותי. בבקשה. מילה חלופית. המילה החלופית, סליחה, החלופית, לעניין הזה, התשובה שאמר נחמן. אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר שבגלל אילוצים קואליציונים כאלה ואחרים, בעסך הדעת או שלא בעסך הדעת, אנחנו עושים מהלכים שמשחקים לטובת אלה שרוצים להשמיץ אותנו. נכון. בוא נזכיר שאתה משחק גם במדעי המדינה. בוא נזכיר שאפרטהייד בא מהמונח מגיע לעצם בדרום אפריקה. כן. אני מלמד מדעי המדינה. שזה מדיניות של הפרדה מאוד קשוחה, מאוד אכזרית. רגע, תן לי ללמד, להגיד משהו. קודם כל אני רוצה לקבוע, מדינת ישראל היא לא מדינת אפרטהייד, נקודה. יש הגדרה בחוק, במדעי המדינה, מה זה מדינת אפרטהייד. אבל יש התנהגויות מסוימות שצריך להגיד אותן. רגע, אני מגיע לשם. נכון. יש הגדרה במדעי המדינה מדויקת. אני מלמד את זה. כן. מה זה אפרטהייד? אפרטהייד זה דבר שהוא מובנה בחוקה של המדינה, שקובע הפרדה מוחלטת, נגיד בלבנים לשחורים. כן. זה מה שהיה בדרום אפריקה, זה בדיוק זה. אנחנו לא מדינת אפרטהייד. הדבר היחידי שאפשר להגיד על ישראל... מאיר, אבל אנחנו בדרך כלל... רגע, הדבר היחידי שאפשר להגיד על ישראל, שאנחנו מדינה אתנוקרטית. אז יש הסכמה כללית. זאת אומרת, יש פה רוב, יש ציבור שיש לו רוב גדול, שבמידה מסוימת יש קיפוח של המיעוט. אבל אנחנו לא אפרטהייד. אחד מזאת אני רוצה להזהיר. בדרך שהליכוד הולך בה היום, וכל החבר'ה, לא הליכוד, אלא כל המשיחים הקיסטוניים, סמוטריץ' וכל אלה שרוצים לספח את כל יהודה ושומרון, אם יהיה סיפוח כזה, אנחנו מהר מאוד נוכל להפוך לכאלה. לכן אני מציע להיזהר בצעדים שאנחנו עושים, ולשמור על הפרדה בינינו בין הפלסטינים. אני לגבי אפרטהייד, מה שמזכיר לי שבבית ספר באתיופיה, בתקופתי, בבית ספר יסודי ותיכון, כל בוקר היינו לומדים על אפרטהייד בדרום אפריקה, שהתחיל ב-48 בחקיקה מובנית, אפילו חוף הים נפרד, בית משפט אתה הולך לשפט, הלבנים שופטים אותך, אתה נכנס בדלת אחרת. זה ממש לגמרי שונה. זה היה מ-48 עד 94. לכן אני מצפה מאנשים בדרג הגבוה,
המנהיגים שלנו משתמשים במילה אפרטהייד, אני חושבת זה פוגעים במדינת ישראל. מיטל, יש משהו בהתנהגות שלנו שמחשיד אותנו באפרטהייד? ודאי. יש. תראו, אני לא, בואו לא נדבק לטרמינולוגיה, אוקיי? תקראו לזה אפרטהייד, תקראו לזה הפרדה, שוויון זה לא. תקראו לזה אפליה. אפליה, שוויון זה לא, דמוקרטיה זה לא. עם ששולט על אנשים שהם לא אזרחים, אין להם שום סיי לגבי הבחירות כאן, לגבי איך ישלטו עליהם, כאשר הם נשפטים, הם הולכים לבית דין צבאי, כאשר יהודים בהתנחלויות נשפטים, הם הולכים לבית משפט בתחומי הקו הירוק, בית משפט ישראלי, זה משטר של הפרדה וחוסר שוויון. אל תקראו לזה אפרטהייד, דמוקרטיה ושוויון. היית רוצה שיחילו את החוק הישראלי על השטחים? לא, הייתי רוצה. שיצאו מהשטחים. הייתי רוצה שיצאו מהשטחים. לא, בגלל זה יש הפרדה במערכת המשפט, שהם לא יכולים לעמוד דין. כן, אבל אתה מבין, השר לשעבר שטרית, אתה מבין שההסדר הזה היה נכון כאשר התרחש כאן כיבוש. אנחנו כבר לא בכיבוש, אנחנו מנרמלים את המצב הזה, ולמעשה מתקרבים, כמו שאמרת, למצב של סיפוח. מנרמלים ומעצימים את המצב הזה. נכון. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה, נכון? לא, רציתי לשאול שאני אבין, כי אני רוצה גם להבין מה הולך פה. כן. זה קשור למהפכה המשפטית, עכשיו שאנחנו מדברים על השטחים, על הכיבוש. זה קשור לאמירה של... לא, זה קשור לאמירה של... טוב, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחרי ענייני יום כיפור, וכל הדברים שלא הצלחנו לראות עד היום. הנה. מה שרה? ישב תמיד. שהם טיסים, נפגעים וטייסים קופצים. הסתכלתי למטה וראיתי שאני נופל ממש לתוך מתחם סורי. אני בשבי לפתי דמשק. אני רואה מתחת לכיסוי עיניים ג'יזוט עם חוברת של בדח שלנו. יש שם עוד אנשים. מפוצצים אותך. עד שאתה פשוט מתעלף. זה טוב להתעלף, זה הכי כיף. בכל שדיברו עליך תמיד כאיש לא נשבר בחקירות. האחת, סדרת יהודית בארבעה חלקים, ב-18 בספטמבר, בכאן 11 וכאן בוקס. היה בתוכנית יאיר ניצני, מאיה דגן, פלד, עינת צרוב, דוד דביר וגם דודו ארז לחג. מדוע מנענעים לולב? יהודה, למה מנענעים לולב? יהודה! יהודה! הערב אחרי שוב. התוכנית משודרת בחסות. לונן. שום דבר לא דומה לטעם הזה. מיונז הלמנס הופך טעים למדהים. זאת לא מחבת, זה סוטאז'. מה? חג שמח מסולטם, אייקון המטבח הישראלי. אפ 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 עשק עתקה שכן, מה קורה? טוב ששאלתם, בדיוק קיבלתי חשבון חשמל בדואר, אני לא מבין פה משהו. תראה, תתקדם חזקיה, שח וואטסאפ. וואטסאפ? אבל אתם פה לידי. לא לנו, לחברת החשמל. שקע, תסביר. אם יש לכם שאלות על חשבון החשמל, אפשר לשלוח וואטסאפ לחברת החשמל ולקבל תשובות בקלות. עכשיו שנפתחנו, מה נסגר עם הבובה? מתנה לאחיינית. מי משחק היום בבובות? אשכרה מדברת עם בובות, שזה... וואלה. איתכם גם בוואטסאפ, חברת החשמל. אז את החצי השני של התוכנית אנחנו מייחדים למלחמת יום כיפור, 50 שנה כמובן למלחמת יום כיפור, עם פרויקט מיוחד של כאן 11, שמביא קטעים מהארכיון, והארכיון מלא, מלא בקטעים. בילי סגל נמצאת איתנו כאן, תכף נדבר איתך בהרחבה, בילי. וקטעים שצונזרו ואי אפשר היה להראות אותם, ושאם אתה מחטט בארכיון הזה, אתה מוצא פשוט תוצרות. בואו נתחיל עם קטע. אז הנה, מה שעושים זה פשוט לוקחים את כל הקטעים האלה, וזה יהיה נגיש עבור כולם. נכון, אז בואו נתחיל עם קטע כזה. זה היום השני למלחמה. נחמן שי, אז הכתב הצבאי של רשות השידור, יוצא ומגלה שהמלחמה הזאת, לצערנו, זה משהו אחר. הנה.
סיומו של יום הלחימה השני המלא, חלפו למעלה מ-50 שעות לחימה עד עכשיו. לכן הלחימה היא קשה, הקרבות הם קשים. מי שחשב שבצ'יק צ'ק תסתיים המלחמה או יסתיימו הקרבות האלה, טעה. זו לי היממה השנייה שאני עושה עם הכוחות, ואני לומד עד כמה קשה המאמץ. קשה בהרבה בהשוואה לששת הימים, וקשה אפילו בהשוואה למלחמת ההתשה. והדעה היא שבהחלט ניתן לומר שהצבא המצרי השתפר. המצרים מפעילים תרגילים חדשים, מפעילים יחידות, מעבירים הלאה גייסות את התעלה, פועלים בהתלהבות, אינם ממהרים לסגת, וכך הם מצליחים להחזיק מעמד גם נוכח המתקפה הנגדית שהחל בה הבוקר צה"ל. עם שחר, כתום לילה של התארגנות, זרמו שלוש הכוחות, הצפוני, המרכזי, ואנו נמצאים עתה עם הכוח המרכזי. הם עכשיו משאירים אחריהם שובל שחור פה מעלינו. אני מקווה שהשאירו סימנים אחרים בצד המערבי, בצד המצרי של התעלה. טוב, זה מדהים לראות את זה. נחמן, אני יושב פה, קיבלתי מאוד בעיניים. אני רואה אותו, ונחמן, אתה אחרי, תכף אני פה נלך בלי, אבל אחרי משהו כמו יומיים במלחמה, הבנת מאוד מאוד מהר שהעולם משתנה. כן, תראה, אני שומע את זה, את זה שמעתי אתמול בפעם הראשונה. אתה זוכר את השידור הזה? בילי, אתה זוכר את השידור? מה? אתה זוכר את השידור? אני זוכר ככה, כשקודם כל עברנו תאונת דרכים מאוד קשה ביממה הראשונה, והתנגשנו בטנק, ואיבדנו את עודד חרמוני, שהקצין חינוך של השריון, ואת עופר הרשקוביץ, טכנאי הקול שלי. לכן אני לא יכול לעשות שום סטנדאפ ושום עבודה משותפת עם הצלם, מיכה פן, זיכרונו לברכה, כי אני מפעיל איזה סוני קטן, אין לי בכלל מערכת קול, ואנחנו, זה ככה פרצוף קטן, ואנחנו לא יכולים בעצם לשקף את כל מה שאנחנו רואים. אני זוכר מאוד את האכזבה מהתחושה שהייתה לי פה, יושב קצין בכיר שהיה שם. היה אז מפקד חטיבה. נכון, שאמרנו, מוכרחים להגיע מהר, בגלל שזה ייגמר מהר ולא נספיק. הנה, עומדים עוד פעם להכות את המצרים, ואנחנו... כן, כן, נו, עוד ששת הימים, זה מה שאמרנו אז, נכון? ואני מדבר בקול שקט כזה, אני אומר דברים שמאז אמרתי במאות הזדמנויות, שזה לא הולך להיות קל, למדתי את זה מהפרטים הקטנים. אבל זה היה מאוד, מאוד מאוד אותנטי, ומאוד, אתה מביע את הקשיים בצורה מאוד ישירה לציבור שנמצא בבית, שזה בעצם הדרך היחידה שלו לקבל את האינפורמציה. אני לא יודע אם זה שודר. לא, זה לא. בואו נדבר עם בילי סגל. בילי סגל, בנהלת הארכיון שלנו, עומדת מאחורי הפרויקט המדהים הזה, צריך לומר. בואו נגיד ככה, לאיזה חומרים? אני רוצה לספר על הפרויקט, אבל בהתייחס לכתבה הזו, נחמן הוריד את המורל של העם, ולכן הצנזורה פסלה את הכתבה הזו. והחומר הזה לא שודר. אנחנו מצאנו את זה עכשיו במסגרת פרויקט הדיגיטציה, זאת אומרת, אנחנו ידענו שכל חומרי הגלם שנפלו בחדר עריכה, ורובם נפסלו על ידי הצנזורה, כי לא רצו לדכא את העם. עכשיו אנחנו העלינו את הכל, דגמנו את הכל. זה יופי. וזה פרויקט מדהים באמת. כן. הוא פרויקט שמאוד מרגש אותי. גם אותי, מקדיש, גם אותי. אני חושבת שאנחנו מקדישים את זה באמת לכל הלוחמים, שהיום הם בני 70, 80, ולמשפחות של ההרוגים. כי בשנה האחרונה, כל השנים הם התקשרו אלינו, בשנה האחרונה אנשים התקשרו עם דמעות, הם פתאום התחילו לדבר, כי זה 50 שנה, והם הבינו שהם צריכים לספר לילדים. היו לי שיחות מאוד מרגשות. אז קודם כל אני מקדישה את כל הפרויקט הזה להם. עכשיו, ולדור הצעיר כמובן, שיראו מה קורה. עכשיו, זו מלחמה טלוויזיונית ראשונה, כן. כי לפני זה כל ישראל סיקר את מלחמת ששת הימים. זו פעם ראשונה שהתארגנו לשדר מלחמה, שהיא הייתה גם קצת בהפתעה. כן. עכשיו, אנחנו העלינו 140 שעות, כשמדובר פה ב-200 קטעים של וידאו, וזה עבודה מאוד מורכבת. היה כתב איתי, טלוויזיה. בוא נעשה ככה. חומרי גלם וכתבות. בסוף העבודה, התמונות מדברות בעד עצמן. זה מה שכדאי לעשות. רגע, אני רוצה להראות לי עכשיו ליוסי פלט את הקטע הבא. בסדר, זה הקטע שעוסק בחמ"ל הקדמי של פיקוד דרום. זה מין משהו שצולם שם מאחורי הקלעים של החמ"ל,
שגם זה לא שודר. לא ראו את זה בשום מקום. הגיבורים של הקטע הם אלוף פיקוד הדרום, אז גורדיש. גם מוטי הוד, שהיה מפקד חיל האוויר, צריך לומר, בששת הימים, נמצא שם בחמל הזה. הוא היה יועץ. כן, תראו את זה. אלוף הפיקוד מבקש הסברים על המפה. אני מסביר. לא, הרי נגיד אריק מתחיל ראשון. הוא הולך על מיסורי. ברגע שהוא יוצר מגע עם המערך הזה, ללך טלטליס מדי. ואז מגיעים למים וסוברים לפחות את כל הקטע הזה, אלינו קטע ריק, זה חשוב מאוד. אני מדבר על מחר. על מחר, מחר. פה ופה, מכתפיים, פה באמצע הטנקים בשביל להחזיק בכביש, אוויר להבטיח מהבדידים. אלה שתי המשימות שאני רואה. חסון, איפה אתה אומר את זה? נראה לך תפוס, פה? טנקים זה טוב. כי מה יעשה עם טנקים? אתה עומד, נותן לו לגשת, דופק אותו, אנחנו לא מסתרים על טנקים. הבעיה זה לא הטנקים, הבעיה זה הרגלים. לבנות את ההבטחה על סיוע אוויר, ככה לשבת. ססון, תדע לך, הסוד של התרגיל הזה, מי שיש לו קשר מקבל חיל אוויר. קשר של חדר המלחמה הקדמי של פיקוד הדרום. קשרים, קשריות, קצינים, קציני דיווח. קציני מודיעין, קציני קשר, קציני מבצעים. אני חושבת, יוסי, שהדבר שהכי בולט בקטע הזה, שעל המפות הכל נראה הרבה יותר קל. תסלחו לי, אבל אני הייתי בשטח ונלחמתי לא נגד מפות, אלא נגד צפון. לא, בגלל זה אני אומר, אתה היית בשטח עצמו. אני הייתי בצפון. היה לי על הנגמש פיקוד שלי, היה כתב כל ישראל, של הרדת טלוויזיה. אני לא זוכר את שמו, קוטלר, היה דבר כזה? לא. טסלר. תכף נראה קטע עם טסלר. הוא ישב איתי, זה. דרך אגב, יוסי, זו תמונה שאתה העברת לנו. זו תמונה בתקופה שאנחנו תוקפים בין אזור נוב, אם זה אומר לך משהו, ותל ג'וחדר, והחטיבה שלי ביום כיפור. נכון, זו כתבה. ופה נפנפנו את הסורים מרמת הגולן. אז זו הכתבה שיש לנו. אז הנה. כבר אנחנו נראה. טסלר עשה את זה. וגם אני רוצה, לפני שאתה תשמע גם את שמעון טסלר. אני רוצה לדבר על הקטע ששידרנו עכשיו. הקטע הזה בכלל תוארך לשנת 75. אף אחד לא מצא אותו. אני חיפשתי משהו אחר, ופתאום ראיתי, כי הצנזורה העיפה את זה. ולמדתי רק מקצין בצבא, שזה בעצם מהתשעה באוקטובר. החדר המלחמה, טוביה סער היה שם. וזה 11 דקות מרתקות. אני רוצה להסביר משהו. למה שומעים את הקול של הכתב? כי הכתבים בשטח הקליטו את עצמם, ואחר כך שלחו את החומרים אל המערכת. זה לקח יום-יומיים עד לא ידענו מה קרה להם. יום-יומיים עד שהחומרים האלה פותחו. חשבו אותי לרגליים של פצועים. נכון. והרבה פעמים זה מתוארך ליום שזה שודר, וזה יום אחרי האירוע עצמו. בוא בריאה, יוסי. אני מבין שאתם מתרגשים מאוד מהטלוויזיה שם, אבל אני התרגשתי מהמלחמה. אתה צודק, רגע, אז תראה את הקטע הבא. הנה, בוא תראה את הקטע הזה. שמעון טסלר, עליו דיברת, עליו השלום צריך. הוא יצא יומיים את זה. ברמת הגולן, הלחימה ברמת הגולן. הנה זה בא. יום שני בבוקר, השכם בבוקר, תפילת הבוקר הושלמה, והכוח יוצא למשימה שאחד המפקדים הבכירים כאן הגדיר כלעשות סדר ברמת הגולן. הכוח הזה הוא חלק מכוח גדול יותר. ככל הנראה בבוקר, זהו הכוח שיכריע בסופו של דבר את הסורים שעדיין נמצאים בשטח שלנו. כרגע מה שקרה שכוח סורי מחותר וכנראה עומדים לחסל אותו. הייתה התקפה של ארבעה או חמישה מיגים סוריים. הם נערכו להתקפה, אבל לא הצליחו לפתוח באש, משום ששני מטוסי מיראז' ישראלים ירדו עליהם, ושניים מן המיגים הופלו. אחד למטה, למטה, ההוא, הרים ראש, הנה הוא הרים ראש, הנה עוד אחד יוצא, הנה אחד יוצא, שמעון. רום אוואל. בין עשר אף תרח אחר. תלק רום אוואל. רום, רום. עוד אחד בצדים, נו, נו. זה צולן מהנגמש פיקוד שלי. כן. הוא יצא בלידי. ראית את זה פעם?
ראיתי לפני הרבה שנים עשו סרט על האוגדה של מוסה פלט, שהייתי חלק ממנה, וחלק מהקטעים האלה הופיעו ב... רק נגיד שזה חיילים סורים ש... נכנעים. כן, הם היו בתוך איזה בונקר שם, ויוצאים מתוכו ונכנעים שם ברמת... אם תיתנו לי דקה וחצי, כי אני חושב שזה חשוב. אחרי המלחמה מיד הגיעו הנה צוותים אמריקאים לעשות תחקיר על איך צהר נלחם ומה הלקחים. יש בפורט נוקס בארצות הברית מרכז שריון, שיש שם תמונות של גנרלים של שריון הכי גדולים בעולם. גודריאן, רומל, פטון, שני ישראלים יש שם. ישראל טל ומוסה פלט. ישראל טל, אבי המרכבה. אבי המרכבה. ומוסה פלט, שמפקד על התקפת הנגד הצהלית פה בדרום רמת הגולן, האמריקאים כל כך התפעלו מניהול הקרב הזה, שהם הכניסו אותו כאחד ב-20 השריונרים הכי גדולים בעולם. איפה אתה היית, מאיר? אני הייתי בקבע אגב, סרן צעיר, מלחמת יום כיפור, אני הייתי הקמבט של הגלאפ של 252, האוגדה הסדירה בסיני. והגדוד שלי נתן בעצם את הסיוע לצליחה. פרופסור יונה מני היה מפקד המחלקה שנתנה את הסיוע לצליחה. וטיפלנו לצערי במאות ואלפי פצועים. מי זה הילד שם בתמונה, תגיד? על גדוד התעלה. עם הטלטלים. צעיר מאוד, כן. וואה, איזה תמונות. הנה יונה מני. כן, נכון. זה פרופסור יונה מני שהיה... מפקד הכוח של הצליחה שתיפה. זה באחד הביקורים בתעלה לפני, אני מניח. אני רוצה... זה לא לפני, זה בזמן המלחמה. תזכירו. במלחמה עצמה. אה, זה אחרי הצליחה, אוקיי, בסדר. במלחמה עצמה. עכשיו אני רוצה לומר משהו על המלחמה. כן. אני הלכתי לבקר אחרי שנרגיעה, הייתה הפסקת אש, הלכתי לבקר את הפלוגת בית חולים שדה שלי, שישבה בברגב כפה. אנחנו כבר היינו מעבר לתעלה. היה שם פרופסור אשכנזי שניהל את בית החולים, והוא עשה איתי סיור, ובין היתר לקח אותי לאוהל לבן גדול ששם היו החללים שלנו. ראיתי שם מאות אנשים שלנו, שבורים, רצוצים, קטועים, שרופים. כן, עכשיו, כן. אני חובש, לא מתרגש מהפציעות, אבל זה נתקע לי בראש לראות מאות, לא, אני לא אומר, מאות של אנשים, צורה כזאת, כזאת שבורה, שזה מה שתקע אצלי בראש את העניין של תמיכה בשלום. מי ש... אני אז הייתי בצבא קבע, רק זמן קצר אחרי זה נבחרתי לראשות העיר ביבנה. אבל זה הכניס לי לראש את העניין שצריכים להגיע לשלום ולא לעשות מלחמה. תרשו לי משפט, אורי. לכן תמכתי בשלום כל חיי. לא, זה לא קשור, זה קשור. אתה יודע, לפעמים שואלים אותי, איפה היה המשבר הגדול ביום כיפור? הרי אנחנו גיבורי מלחמת ששת הימים. אני נשלחתי מירושלים, החטיבה שלי, על שרשרות, אין מובילים, עצרנו בצמח לתדלק, בתחנת דלק, השתלטתי על תחנת דלק, חתמתי שם לבעל התחנה, אני מתחייב לשלם אחרי המלחמה, לא שילמתי. אבל לא זה הסיפור. נקראתי לקבוצת פקודות אצל מוסה פלט. נכנסתי לתחנת המשטרה הישנה בצמח, עשרות נשים וילדים עם חבילות. עכשיו, אני בא לקבל קבוצת פקודות, להתחיל לדחוף סורים. אזרחיות, ילדים, אני שואל, מה זה הדבר הזה? ואז אומרים לי, פליטים מרמת הגולן. פליטים יהודים בארץ ישראל. זה היה השוק הכי גדול שאני במלחמה. רגע, רגע, נחמן, בוא תיקח אותנו לטיול, מה שנקרא בצד המצרי של התעלה. רוצה? בבקשה, קיבלת. הנה. אוקיי, טיול מאוד מוזמן. את התעלה אנו חוצים בלילה שבין רביעי לחמישי. בוקרו של יום חמישי מוצא אותנו בגדה המערבית של הסואץ. משך הלילה כולו ירו המצרים בארטילריה מסוגים שונים לעבר אזור הצליחה שבגזרה המרכזית בתעלה. היו נפגעים. עם שחר מתרחב המאחז לגדה המערבית. עוברים כלי שריון, טנקים ונגמשים. מאוחר יותר, עתיד דובר צהל להודיע כי האחיזה בגדה המערבית של הסואץ הוא עמקה והורחבה. כוח השריון אליו אנו נלווים חודר לאזור החיץ החקלאי, אזור מרהיב ביופיו, ורק הפגזים המתיצים מסביב וקרבות השריון בשריון פוגמים בנוף המיוחד הזה. בגדה המערבית מים מתוקים, אזורים חקלאיים מעובדים, אך השטח כולו נראה כבר כלאחר מלחמה, פגוע והרוס. השריון שלנו מסתייע בחיל הרגלים. מול שילוב החיר והשריון המצריים מציג צהל גם חיל רגלים. פעם חשבו כי במלחמה הבאה, מלחמת התנועה, לא יזקקו עוד לחיל רגלים. והנה הוא חיוני ביותר.
לא יאמן כמה המשפט האחרון נכון גם היום. נכון. נכון? כי תמיד אמרו זה לא יהיה. בילי, את רואה את הדבר... זה דרך אגב שודר? זה שודר. זה שודר. יש גישה לחומרים האלה, זה שודר. אני חוזר, חלק מהדברים לא שודרו, וחיברו את הכל עם התמונה רק אחר כך וכל מיני דברים. יש גישה לציבור לחומרים הללו? מי ראשון? בילי, בילי דאגה לזה. בילי, איך נעלם חיים? אז אני רוצה לספר על הפרויקט הזה, לטובת הציבור, בדיוק, בדיוק, שזה התקרה. אנחנו גם מנגישים כמובן 700 כתבות רדיו, לא לשכוח את כתבי כל ישראל, אחד מהם גם נהרג, רפי אונגר, ויש לנו כתבה מאוד מרגשת, שהוא הקליט יום, מן חשבון נפש, יום לפני שהוא נהרג, על הנגמ"ש של האלוף מנדלר. אז זה רדיו וטלוויזיה, זה מחולק לפי חזיתות, חזית הדרום, שהיא מרכז, וחזית הצפון, והעורף כמובן, כי קרו גם דברים בעורף, וזה מחולק לפי תאריכים ולפי שבועות המלחמה. אז אנחנו הגשנו את כל הכתבות מהשישה עד ה-24, שזה באוקטובר, שזה 19 ימי לחימה. אחר כך כמובן היה הפסקת האש, למעשה התחילה ב-26, והיו עוד כתבות, וכמובן... הייתה עוד לחימה אחרי הפסקת האש. בצפון. אז אנחנו לא עוצרים ב-24, אלא עד אפריל היו כתבות מאוד מרגשות. אז כל החומרים האלה... יש הסברים מתחת לכתבות, כמו זה שאמרת, זה צונזר, זה לא שודר? כן. יש את הדברים האלה? אנחנו כותבים שזה חומרי גלם, אנחנו כותבים את תאריכי השידור, וזה מחולק באמת לשבועות, כך שמאוד נוח להיכנס ולראות. זה יהיה כמובן באתר בקאנבוקס, זה יהיה באפליקציה שלנו. את לא מבינה כמה אנשים שהיו במלחמה הזאת, ולא רק. מחפשים את החומרים האלה. אני יודעת, אני אומר לך, אם זה תלוי בי, אנחנו עורכים פה שעתיים שידור ביום, ומראים את התמונות האלה, לבת רף, כמו שהם צולמו, וככה מראים אותם. כי זה הנשמה של המדינה הזאת, ושל אלוהים. לזכותה של בילי סגל, ולזכותה יאמר, שהיא נלחמה כשעברו. מהרשות לתאגיד, של הארכיון יישמר המקום. אני יכולה להעיד על זה. בתהליך הדיגיטציה. עכשיו זה נכס לאומי. ישבתי בוועדה בכנסת וסימסתי לנחמן, שירים לי שאלות, כדי שנשיג את התקציב. ההיסטוריה מתמודדת. אבל באמת התאגיד השקיע הרבה מאוד בפרויקט הדיגיטציה, ורק לכן... אנחנו, בגלל זה אנחנו יכולים... לפני שאני אראה עוד קטע, אני רוצה להגיד עוד משהו, והוא שכולם אומרים שהמצב שאנחנו נמצאים ביום הוא מזכיר את יום כיפור, לא מזכיר ולא נעליים. יום כיפור היה סוג של סוף העולם. מי שהיה לא מזכיר שום דבר. מה שהיה ביום כיפור היה דבר נורא, הגענו, אנחנו אנשי מרגמות, לימחים שלנו, לא היה כלום. לוח ירי. אי אפשר לצאת למלחמה בלי לוח ירי במרגמות. הסיפור הזה, ואחר כך הגענו לסואץ, במקומות אחרים. לקחו אותי מבית הכנסת ב-12 בצהריים, אמרו לתעלה. הלכתי הביתה, אמרתי, תנו לי, הייתי צם בכיפור. הלכתי הביתה, לקחתי פקל, לא תדל. שמתי שני זוגות תחתונים, שני גופיות, שתי זוגות גרביים, וזהו, הלכתי, אמרתי, חמישה ימים, שעה ימים, חוזרים הביתה. זה לא סיפור של מלחמה, חברים. לא, בוא נראה עוד קטע אחד, בסדר? הבעיה של הימחים זה לא הסיפור של מלחמה. אני מסכים איתך, זה הזנחה. אני אגיד לך מה הבעיה של מלחמה, תרשו לי, דקה. לפני המלחמה מתקיים תרגיל ששמו יד חזקה. אני חניך בפום, מוסה פלד מפקד פום, חיים ברב רמטכ"ל, עושים תרגיל מול כל צבאות צה"ל. עכשיו, אותי ממנים להיות הרמטכ"ל המצרי, כי בתוקף זה שהייתי מג"ד בהתשה, דרך אגב, המצרים קיבלו אותי בתור רמטכ"ל, הישראלים לא הסכימו, אבל המצרים הסכימו למנות אותי, ומגיע הסצנריו שכולם מכירים, מציגים את התוכניות למטה הכללי, לרמטכ"ל. עכשיו, אני בניתי תוכנית עם הקשרים המצריים, עבודה טכנית. כמה זמן עוברים, מניחים גשר, כמה זמן חטיבת טנקים עוברת, ומציג את זה לרמטכ"ל, אני סגן אלוף. ואני מציג לו... זה חודש לפני? מה זה? חודש לפני? לא, לא, לא חודש, שנתיים לפני. אוקיי. ואז אני מציג את התוכנית, תוך 6 שעות, שתי דיוויזיות חי"ר בצד המזרחי של התעלה, דרך אגב, זה מה שקרה. מצריות. מצריות, ועוד שתי חטיבות טנקים. פונה אליי חיים בר-לב הרמטכ"ל, ואומר לי כך, יוסף, כך הוא אומר לי, יוסף, זאת תוכנית מצרית עם מוח יהודי. אני הרמטכ"ל. כן. אני... מחסל את זה עם מרגמה 81 מילימטר. שקט בחדר, אף אחד לא מגיב, כל אלופי צה"ל יושבים שם. גם אני לא הגבתי, הייתי סגן אלוף קטן. יוסף, אני מזכיר לך, זה הייתה אווירה. רגע, רגע. האמת שזה הסיפור הכי חשוב, אבל בואו נצא, אנחנו חייבים... זה סיפור מטורף, הפסקה. זה האווירה. בואו נראה, אני רוצה עוד קטע. כך הוא אמר, אני עם מרגמה 81. הפסקה יותר, הפסקה פחות. טיסה עם מסוק, עשה אותה נחמן שי, מעל התעלה, מצד אחד לצד השני.
תראו את התמונות מאז, גם זה לא שודר בשום מקום. לא הנה. שודר. במסוק של חיל האוויר מכאן מלמעלה השינוי הוא חד וחריף בין הגדה המזרחית היבשה והצחיחה כל כך לבין הגדה המערבית אשר לפחות נראה כי פה שקקו חיים הייתה חקלאות וחיו אזרחים איבדו את שדותיהם אנחנו עוברים את התעלה באזור הסמוך לאגם המר מי האגם מבריקים באור השמש. הנה היא מתחתנו עכשיו תעלת המים המתוקים, אותה תעלה שחותמת את אזור החיץ החקלאי. אתה שקט באזור הזה. השטח שמתחתנו הוא שטח נטוש אתה כולו, ללא מצרים, ללא צבא מצרי, ללא אוכלוסייה מצרית. הכל נסו מפה, בבעלה, בפחד. זמן היבחן. כן, חייבים לצאת עכשיו, חייבים לצאת לעוד הפסקה קצרה, ואחר כך נסגור את השידור הזה. מיד. המזח, סדרה חדשה, מתשעה באוקטובר, בכאן 11 ובכאן בוקס. סוכן תרבות הערב, מנה ראשונה, בואו לאכול איתי. מנה עיקרית, הסקט פשע אמיתי מצמרר, ולקילוח, אילי בודנר בשאלון. אני מנסה לשחזר היום למה הגעתי לנורוכירורגיה. זה היה נשמע לי משהו נורא קסום. כל הדבר הלבן הזה הוא למעשה גידול, והוא לא אמור להיות. אני מתמצר, לא. אני רוצה להיות אחרי. גם אני. מנתחים. שלישי, אחרי חדשות הערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות. משהו טוב קורה באל על, עם תפריט חדש של שף אסף גרנית. אל על, הכי בבית בעולם. זאת לא מחוות, זה סוטאז'. מה? חג שמח מסולטם, אייקון המטבח הישראלי. לונן. אז מה נאחל לנו לשנה החדשה? שתהיה קלאסה של שנה. שנה טובה. קוקה קולה. טעם החיים. אפ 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 אפ! עשק עתקה! שכן, מה קורה? טוב ששאלתם. בדיוק קיבלתי חשבון חשמל בדואר. אני לא מבין פה משהו. תתקדם חזקיה, שח וואטסאפ. וואטסאפ? אבל אתם פה לידי. לא לנו, לחברת החשמל. שקע, תסביר. אם יש לכם שאלות על חשבון החשמל, אפשר לשלוח וואטסאפ לחברת החשמל ולקבל תשובות בקלות. עכשיו שנפתחנו, מה נסגר עם הבובה? מתנה לאחיינית. מי משחק היום בבובות? ישכרה מדברת עם בובות, שזה... וואלה. איתכם גם בוואטסאפ, חברת החשמל. נשארה לנו לצערנו דקה אחת בלבד, בילי סגל. קלת האירוע, מה שנקרא. אז בכמה שניות אני רוצה לקרוא לצופים שלנו, לצפות בסדרה של 5 כתבות מדהימות שאורן אהרוני עשה, עם 80 כתבות בערך, שצבענו אותם גם, חלקם בצבע, וזה מלחמת יום כיפור בצבע, בעזרת טכנולוגיה חדישה כמובן, וזה מרהיב. אז אני ממליצה לצפות בזה, ולהיכנס כמובן לאפליקציה ולכאן בוק. ובהזדמנות זאת להודות לך, בילי סגל, על המאמצים ועל המלחמה, לשמור את הארכיון הזה. תודה רבה. אנחנו לא חוגגים פה שום דבר, ומלחמת יום כיפור בשבילי לנצח תישאר בשחור לבן. ואני מניח שלכל השותפים... בעיקר בשחור. ומלחמה מאוד קשה, תקשיבו, אי אפשר להתעלם... ותודה באמת לכל מי שמעורב בתאגיד, לעלות את הפרויקט... זהו, חייבים לסיים. אנחנו חייבים להגיד
שלום. תודה רבה לכל מי שהיה איתנו. שנה טובה, כאילו נהיה בשבוע. שנה טובה, שנה טובה. לפגשת שבועיים, תודה רבה לכם. שבת שלום. שבשנה הבאה לא נהיה עם כל התהליכים האלה. שבת שלום לכם. מקווה.